אז סיפורי עם וסיפורי עם לילדים בנויים הרבה פעמים מאיזשהו שלד סיפורי משותף שמופיע בתרבויות שונות בכל מיני וריאציות. כך גם הסיפור הזה, העיזה ושלושת הגדיים, כשתשמעו אותו אתם בטח תזכרו בכל מיני גרסאות אחרות שאתם מכירים. הגרסה שלנו היא הגרסה של יהודי פרס. חוקרות הפולקלור אליזה שנהר וחיה בר יצחק רשמו את הגרסה הזאת בבית שאן מפי סולטנה סמחי. וככה סיפרה סולטנה. היו הייתה פעם עיזה. ולעיזה היו שלושה גדיים. שנגול, מנגול, אבטה וטנגול. אמרה להם העיזה, שנגול שלי, מנגול שלי, אבטה וטנגול שלי. אני הולכת לאכול עשבים בשיניים, כדי שאביא לכם חלב בדדיים. אל תפתחו את הדלת לאף אחד. אסור לפתוח את הדלת לזרים. אמרו הגדיים, טוב. והעיזה הלכה. היא הלכה, ומי בא? הזאב. עמד מאחורי הדלת ואמר, שנגול שלי, מנגול שלי, אבטה וטנגול שלי, אכלתי עשבים בשיניים, יש לי חלב בדדיים, תפתחו את הדלת ותשתו. הציצו הגדיים מתחת לדלת ואמרו, לא, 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 אתה לא אמא שלנו. לאמא שלנו יש רגליים לבנות ושלך שחורות, לא נפתח את הדלת. הלך הזאב, טבל את רגליו בשלג, וחזר אל הגדיים. שנגול שלי, מנגול שלי, אבטה וטנגול שלי, אכלתי עשבים בשיניים, יש לי חלב בדדיים, תפתחו את הדלת ותשתו. אמרו הגדיים, תכניסי את הרגל דרך הדלת ונראה. הכניס, אמרו, לא, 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 אתה לא אמא שלנו. לאמא שלנו יש רגליים ארוכות ושלך קצרות, לא נפתח את הדלת. שנגול ומנגול התעייפו והלכו לישון. נשאר אבטה וטנגול לשמור על הדלת. בא הזאב פעם שלישית ואמר, שנגול שלי, מנגול שלי, אבטה וטנגול שלי, אכלתי עשבים בשיניים, יש לי חלב בדדיים, תשתחו את הדלת ותשתו. אבטה וטנגול חשב לעצמו, מה, הזאב יבוא שלוש פעמים? לא. זאת בטח אמא שלנו, ופתח את הדלת. נכנס הזאב, בלה את שנגול, בלה את מנגול, ורק אבטה וטנגול הצליח להתחבא בתוך הארובה. חזרה העיזה וראתה את הדלת פתוחה. שנגול שלי, מנגול שלי, אבטה וטנגול שלי, איפה אתם? יצא אבטה וטנגול מן הארובה, רץ לאמא ואמר, אני פתחתי את הדלת, מישהו רע נכנס, בלה את שנגול, בלה את מנגול. הלכה העיזה אל ביתו של הזאב ואמרה, מי אכל שנגול שלי? מי אכל מנגול שלי? מי הפחיד אבטה וטנגול שלי? אמר הזאב, אני אכלתי אותם, ועכשיו אני אוכל גם אותך. אמרה העיזה, ככה, בוא נעשה מלחמה. אני אלך למשחיז הסכינים שיחדד את הקרניים שלי, ואתה תלך למשחיז הסכינים שיחדד לך את השיניים. נראה מי ינצח. והזאב הסכים. הלכה העיזה אל משחיז הסכינים ואמרה לו, יא בן אדם, תחדד בבקשה הקרניים שלי. בתמורה אני אבוא אליך כל ערב, אני אתן לך חלב עיזים משובח, אורגני. הלך הזאב אל משחיז הסכינים ואמר לו, יא בן אדם, תשחיז את השיניים שלי, ואם לא, אני אבוא אליך בלילה ואתרוף אותך. חידד האדם את הקרניים של העז, ואת השיניים של הזאב עקר. עכשיו אתם יכולים להילחם, הוא אמר. בא הזאב, עשה חפ לעיזה, אבל איי, כל הפה שלו כואב ואין לו שיניים. באה העיזה, עשתה וום לבטן של הזאב, הוציאה את שנגול שלה, הוציאה את מנגול שלה. מה אמרה להם? שנגול שלי, מנגול שלי, אבטה וטנגול שלי.
אסור לפתוח את הדלת לזרים.